היי, שלום. רוצה שאני משחק משחק קטן. כל פעם שאני אומר את המילה 3, אתם תחשבו על שיר שמתחיל באות למד. להלן הכללי. אסור שזה יהיה אותו שיר, מן הסתם. אסור שהשיר יהיה לה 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 לה. וזהו, בואו נתחיל לשחק. אז אני רואה כאן 3 מכוניות. אוקיי, המשחק נגמר. על איזה שיר חשבתם? תנו לי לנחש, בטח לא טרחתם אפילו לחשוב על שיר. בטח הדבר היחידי שהתנגן לכם בראש הוא נה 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 נה. ושזה הסבר מאוד פשוט.